La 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 שתישאר צעיר לנצח. אני עמית, וכבר מגיל 9 אני חולמת ומתכננת את הבת מצווה שלי. זוכרת אמא? כל פעם שהעליתי את הנושא היית אומרת לי, עמית, תרגי, יש עוד מלא זמן. ועכשיו, כשהיום המיוחד הגיע, אני שמחה לחלוק אותו איתכם ולהזמין אתכם להסתכל יחד איתי על חלק מהרגעים המאושרים בחיי עד היום. נולדתי בקיבוץ רמות מנשה, לאמא דרום אמריקאית ואבא בן קיבוץ. זאת אומרת שהחיים שלי נראו קצת כמו נובלה וקצת כמו סדרה בניישנל ג'אוגרפיק. אבא תמיד שואל את אמא אם היא בטוחה שלא החליפו אותי בבית חולים, כי חלק מהתכונות שלי הן ייחודיות רק לי ולא מובן ממי קיבלתי אותן. כמו היכולת לקום מוקדם בבוקר, לאכול הרבה ולהישאר רזה, היכולת להפוך את הבלגן לסדר מופתי ברבע שעה, והיכולת לזכור דברים שקרו לפני הרבה זמן שכולם כבר הספיקו לשכוח. ובכל זאת קיבלתי הרבה מכם, ההורים. אמא, את לימדת אותי לאהוב את האדם ולקבל כל אחד כמו שהוא, לדבר על רגשות ועל פחדים ולהסתכל על חצי הכוס המלאה. קיבלתי ממך גם את הרצון לעזור ולא לצפות לתמורה, ולהתפעל גם מהדברים הקטנים בחיים. אבא, אתה לימדת אותי להכיר את הקיבוץ ולאהוב את נוף ילדותך, להחזיק חיפושית בלי להיבהל, וגם לרכב על אופניים. למדתי ממך מה זה נחישות ואף פעם לא לוותר. משניכם למדתי מה זה לאהוב ולכבד אחד את השני. כשנולדתי, אחותי מאיה הייתה כבר כמעט בת 3. כמו כל האחים, אנחנו רבות וגם אוהבות. גם אם את לא יודעת, אני לומדת ממך בשקט הרבה דברים חשובים. להתלבש יפה ולהתאפר, להכין צמידים, להתעצבן, לטרוק דלתות ולהסתגר בחדר, דברים שישמשו אותי מאוד בתקופת ההתבגרות. תומר, אחי הצעיר והשובב. למרות שלפעמים קשה לראות מבחוץ, בפנים אני אוהבת אותך מאוד ומעריכה את היוזמות והרעיונות המיוחדים שלך. האנרגיה המתפרצת והלא נגמרת והצחוק המתגלגל. התברכתי במשפחה גדולה ומיוחדת. בארץ, הסבים החמודים, ממש מעבר לחלון. אני זוכרת את הארוחות אצל סבתא פנינה, גם כשעוד הבית היה קטנטן, וישבנו כולנו סביב השולחן מתענגים על מעדניה. סבא אורי, תמיד זמין ורוצה לעזור, לתקן את האופניים, להציל אותנו כשצריך סוללה ערב לפני טיול, ולכבד אותנו בממתקים ממגירה שלעולם לא מתרוקנת. הדודים ובני הדודים, הקרובים והרחוקים. כיף להיפגש באירועים, בחגים ובבית הספר. תודה על העידוד, התמיכה והביטחון, נעים שיש משפחה גדולה בקיבוץ. ואלה שבחול, שאני כל כך אוהבת לטוס אליהם לבקר, אבואלה אסתר ואלחנדרו, שמארחים אותנו בבית הגדול, איפה שאמא גדלה, מלא בזיכרונות ילדותה ובצעצועים שאלחנדרו מתקן כדי לשמח אותנו, למרות שיצרו אותם לפני 50 שנה, וקשה להם להתחרות עם המחשב והאייפוד. ואחרונים חביבים, יעל וסטפי, הדודות שמגיעות לבקר עם הילדים והמזוודות מלאות מתנות, פינוקים, חולצות וכובעים של אורוגוואי, אלופת הכדורגל, חוויות וטיולים משותפים שם וגם פה. מה עוד אפשר לאחל לעצמי? משפחה, חברים, הצלחה, חוויות וטיולים, ביחד ולתמיד. סוף סוף הבת מצווה שלי הגיעה. ועכשיו, אמא, אפשר להתחיל לתכנן את החתונה? שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה לה לה